הוא לא כדאי. למשורר עברי, דו-לשוני, לשבת שנה או שנתיים בניו יורק סיטי, הוא יכניס רגל יד כל דבר שנכנס לקהילת המשוררים החדשה של מנהטן? שאלה גדולה. קהילה אינה המונח הכולל. אם כבר, אז שבט. שבט משוררים סגור, פועל מתוך עצמו, בשביל עצמו, מוח קיבוצי, אצבעות אינדיבידואליות. דוד רוזנברג למשל, שישב שנים אחרונות בקנדה, לא בא לו לגדנה, טוען בלי אירוניה שעידן האירוניה בשירה עבר. שירה, הוא טוען, לא בלי סיורי המסוים. לא נועדה לקנטר, לא קוראים ולא משוררים אחרים. ואם יש לה שיניים, היא יכולה לחשוף אותן גם כשהיא מחייכת. עברה תקופת הנשיכות, עברה תקופת האינדיבידואליזם, עברה, לצערו, לתקופת המסחור. בניו יורק סיטי יש מדי שבוע יותר ערבי שירה מאשר בתל אביב כל השנה. אבל לא תמצא בהם קהל מאזינים ניטרלי. כולם משוררים. משוררים קוראים שירים לפני משוררים בלי כסף כמעט, בלי נערות באולם, מלבד המשוררות שנראות די גרוע, בלי הנחמה הגדולה של קהל חוץ משוררים. עניין דוחה לכאורה, ועם זאת, אפילו אלן גינסברג מחכה שנה בתור כדי לקרוא בשביל $100 לכנסיית סט מרקס, וכבר יש כאלה שטוענים שזמנו עבר ושלמעשה ג'ון אשברי הוא האיש, אם בכלל יש מישהו, בעל תדמית מרכזית כלשהי. מוסחרים יוצאים בהוצאות פרטיות, אפילו לא מכונות כתיבה חשמליות, ב-400, 500 עותקים, ומופצים בין חברים משוררים בלבד בלי עותקים לביקורת, ומתים או חיים, מיתת או חיי נשיקה. תודה לך על שיריך, קראתי אותם בהשתאות אמיתית, אנא שלח עוד מפעם לפעם. משורר למשורר זאב אוהב, אתה מאכיל אותי, אני מאכיל אותך, שנינו אוכלים את שנינו והעולם מאכיל את כולנו. תחרות? מה פתאום? יש בארצות הברית המון מלגות לכולם, ואף על פי כן, אני מכיר יותר משוררים בניו יורק שחיים מקרן אבטלה מאשר בתל אביב. ודוד רוזנברג, שעובד כבר למעלה משנה על תרגום חדש חדיש של פרקי תהילים לאנגלית, כותב לי בתוגה, אם העניין יימשך, אני רואה את עצמי נוהג ביוני מונית. הרישיון הפיוטי והרישיון למונית הוא אותו עניין עצמי. ומלנגה, ג'רארד מלנגה, שניהל בשעתו את בית החרושת של וורהול, בהצלחה די מסוימת, עובד פה, עובד שם, ובינתיים נהפך לצלם שמצלם סופרים. מה, את ג'רארד יש משרה זורקת מחברת נובלות ששכחתי את שמה, לא נורא, לא מכירים אותה כאן? מלנגה טוען שההערה הזאת הוא תעלה לביוקר הזונה. ירשה הון מאביה ונהפכה למופרעת לאחר גירושיה מישראלי, מחליפה את מספרי הטלפון שלה כל שני וחמישי. פגשתי אותה בבית התה הרוסי ברחוב 57, מבוגרת מדי בשבילי, שמנה ומבוגרת. חברתה לדירה הסינית גרושה טוענת ברצינות שהיא בת דודתו של ברוס לי. עובדה לא ספרותית מרעננת על רקע כל הידידות השבטית המשגעת הזאת. כל העולם בראש אחד, ראש בריא במיטה חולה, אין מלחמס המיטות האלה, מוסמך במקור ראשון, שום שואב אבק לא ישאב מהם פירור מין. יש להם בעיות. לארי פייגין, משורר יהודי, טיפוס הגבר הנשלט, שעוזר לאן גולדמן, לא יהודייה, הטיפוס השולט, הדגם האופנתי, לנהל את מרכז השירה בסנט מרקס, הודה לפניי, אני אוהב נשים שלטניות. אני אוהב שאומרים לי מה לעשות. הוא קורא לפסיביות שלו טאי צ'י צ'ואן פסיכולוגי, שוב, בסיועי הניסוחי המסוים, מה לעשות, וטוען שההבדל בין גברים לנשים הוא נחלת העבר. דוד שפירו חולק עליו. יש לו בעיות אחרות. הוא אקדמאי, וספריו יצאו בהוצאות מסחריות. ארתור כהן, סופר, חוקר, עשיר בזכות עצמו, סידר לו את זה. אתה לא משורר אמריקני, אתה לכל היותר משורר אירופאי שכותב אנגלית, אמר לי ברצינות דוד רוזנברג מהעידן האחר אירוני. מי רוצה להיות משורר אמריקני? כל שירה קהילתית היא מגונה במידה שווה. צפון תל אביב, מנהטן, מפרץ סן פרנסיסקו, ברלין המערבית, you name it, אבל מה? בישראל קשה. משוררת שמנה שגררה אותי איכשהו לחדרה בסוהו, חיה עם עכברים ומקקים, אבל יש לה מכונת כתיבה חשמלית IBM שאין לי. למרות שאני שוחחתי עם מחשב IBM ולא היא, אז לזה קוראים צדק סוציאלי. אבל שירים שימושיים נמכר באלפי עותקים. ורוב משוררי מנהטן, אפילו הידועים מוכרים מאות עותקים בלבד, ואפילו חלק מהמלגות האמריקניות אני מצליח איכשהו לקחת מהן. אז מה רע לי בחיים? וניו יורק לא בורחה, גם לא תל אביב. ומי שחושב שזה דיווח לא מסודר, לא יודע מה זה סדר. עולה ארצ'וק.
אני פותח את החלונות בין יהודה ישראל, יוצא לשמש ולבוקר שם תמיד, עושה סימן להישאר אבל גם כן להיזהר. אדם הולך ברחוב שלו לברך שלום, והכלבים שם נפים עליו בורות. אדם הולך ברחובו ולרחוב אומר לו בו, ניו יורק, ניו יורק, זה לא בית, ניו יורק, ניו יורק. New York.